שלום לכל תלמידי Easyway, היום אנחנו פותרים שאלה בתחום הכמותי, מפרק כמותי של המרכז הארצי, שאלה מספר 4. אז בואו נסתכל מה נתון לנו, מה אנחנו יכולים להסיק לגביה, איך אנחנו יכולים לסווג אותה ל-Easy זיהוי, ומשם להבין מה יהיה ה-Easyway שלנו, איך אנחנו פותרים. אז אומרים לי ככה, יש לי ברז שממלא אמבטיה, באותו הזמן ששני ברזים ממלאים חצי חבית. בהנחה שכל הברזים הם בעלי ספק שווה וקבוע, שואלים אותי מהי היחס בין נפח האמבטיה לנפח החבית. אז מה שאני אעשה במקרה כזה, כמובן, זה קודם כל לשים לב שככה שואלים אותי לגבי נפח, ויש לנו כאן עניין של ברזים שממלאים גופים מסוימים, זאת אומרת שאני מבינה שאם שואלים אותי לגבי נפחים של הגופים, זה בעצם מדובר בעבודות שונות שהברזים מבצעים, ולכן אני מדברת כאן על שאלת הספק. גם מוזכרת לי המילה הספק, ולכן אני יודעת שאני מדברת ככה על הנושא הזה, ומכאן אני אחשוב איך בעצם אני מתמודדת עם השאלה. אז מה שאני חושבת שאני יכולה לעשות כאן היא כמובן להשתמש במשוואה שלי. אני יודעת שהעבודה שלי חלקי ההספק שלי יהיה שווה לזמן שבו המטלה מבוצעת. זו נגזרת של הפירמידה שלמדנו בשיעור. עכשיו אני אציב לתוכה. אני יודעת שהזמנים במקרה הזה הם זהים. זאת אומרת, הזמן ששני הברזים ממלאים חצי חבית, שווה לזמן שהברז היחיד ימלא אמבטיה. אז אני פשוט אצור משוואה שמשווה בין הזמנים שלהם. אז קודם כל נרכיב את הזמן של הברז שממלא אמבטיה לבדו. נניח נקרא להספק של ברז אחד, נשאיר אותו פי. אני יודעת שבאותו הזמן הוא עושה עבודה שלמה. זאת אומרת, הוא ממלא אמבטיה שלמה, נגיד שנקרא לעבודה שלנו A, כמו אמבטיה. זה יהיה שווה לחצי מהעבודה של שני הברזים. אם כל העבודה השלמה שלי היא חבית, אז העבודה של שני הברזים שלי יבצעו באותו הזמן היא חצי, חבית, אני אגדיר את העבודה השלמה שלי כשמדובר בחבית כ-H. את כל זה אני אחלק בהספק שנדרש כדי לבצע את העבודה הזו. אז במקרה הזה אני יודעת שפועלים אצלי שני ברזים. זאת אומרת שההספק כאן הוא משותף והוא שווה לשני פי. אחלה, עכשיו יצרתי בעצם משוואה. שאני רואה שאני יכולה כבר לצמצם ממנה את ה-P שלי. אם אני בעצם כופלת הרי ב-P את שני אגפי המשוואה, אני יכולה בעצם לצמצם אותם משני צידיה. אחלה. עכשיו אני אסתכל ככה אם אני יכולה לנסות קצת לסדר את הביטויים שאני מקבלת כאן. אז בעצם אני יודעת שעבודה אחת של אמבטיה תהיה שווה לרבע עבודה של חבית. למה? כי בעצם לקחתי את החלק הזה של המשוואה וקצת סידרתי אותו. זה בעצם חצי H, שאם אני מחלקת אותו בשתיים, אז זה כמו להכפיל במספר ההופכי. זאת אומרת, זה כמו חצי H כפול חצי. מכאן קיבלתי את הרבע H שיש לי כאן. אז הבנתי שאמבטיה אחת שווה לרבע חבית. זאת אומרת שהיחס ביניהם, אם אני מכפילה ב-4, הוא שחבית אחת שווה בעצם ל-4 אמבטיות. זאת אומרת שאם אני ככה מכניסה את הביטוי שקיבלתי ליחס,
אני אקבל שהיחס בין נפח החבית, בין, סליחה, נפח האמבטיה לנפח החבית, הוא אמבטיה אחת לארבע אמבטיות. אם אני מעט תצמצם את זה, ב-A כמובן, אני אקבל שהיחס שלי הוא בדיוק רבע. מעולה, בזה פתרתי את השאלה שלי. אז מה אנחנו לומדים מהשאלה הזו? כרגיל אנחנו מציבים בעצם בתוך הפירמידות שלנו של שאלות הספק, או אם אנחנו נתקלים בשאלת תנועה, אז בפירמידה שנוגעת לשאלת תנועה, וכמובן אנחנו מתייחסים למה ששואלים אותנו, אם שואלים אותנו לגבי העבודה או לגבי מספר הפועלים, ובהתאם בנינו משוואה שתשווה לנו בין הזמנים, מכיוון שבמקרה הזה אנחנו ניסינו למצוא בעצם מה היחס בין העבודות שלי. מקווה שהיה לכולם ברור, בהצלחה רבה חברים.